אני... אני יושבת לפער די לבדי. שותה קצת, מדברת הרבה עם עצמי. טלסקופים קטנים מדווחים לי כל מה שקורה מסביבי. אני ניגשת מהר, לא מהססת. הוא נראה לי חמוד, אבל לזה אני לא מתייחסת. עכשיו אני מתחילה לדבר אליו בשפה שהוא בטח מבין. אני אומרת לו... מה את אומרת לו, מוטי? אני אומרת לו... אוי, איזה עיניים יפות. אתה באת לבד. כמו כלב לבד. אני נראית נהדר ויש לי דירה. היא מרפסת
חשבתי לעצמי, אם הוא באמת לא יודע, אם הוא באמת לא חושב, אם לא היה לו מושג, אם לא היה לו מושג, אם לא היה לו מושג, שאני בעצם בחור.